שלום חברים, ברוכים הבאים לסקירה השבועית, כאן איתכם אינן ממכללת סגות. ברוכים הבאים סקירת סווינג, אינן מספקת שירותי הכשרה ולימוד בלבד וכפוף בהסכם עם הלקוח בעלי בעלת ראשון על פי חוק הסדרת העיסוק בייעוץ השקעות, שיווק השקעות וניהול תיקי השקעות התשנ"ה. בואו נתחיל חברים, בואו נראה קודם כל מה מצב השוק, מה המניות של שבוע שעבר עשו ומה המניות לשבוע הקרוב. אז ככה, בשבוע שעבר עדיין אנחנו נמצאים בדשדוש בשוק, אם אנחנו יכולים לראות שהמניות של שבוע שעבר התחלנו מ-CBOE, כאשר CBOE עלתה ותקנה, כל השבוע היא למעשה עדיין נבלמת באזור הזה, יש לה כאן עדיין אזור תמיכה, ולכן אני מצפה השבוע שאולי המהלך יתחיל השבוע כלפי מעלה. עדיין פה עסק חיובי, החודשי חיובי, השבועי חיובי, והיום היא עדיין בתיקון, לכן CBOE למעשה עדיין לא נכנסה לפעולה. מי שנכנס לא מרווח, לא מופסד, לא קרה כלום. מניה נוספת שראינו ללונג שבוע שעבר, זוהי מניית וולמארט. וולמארט, תפסנו אותה כאן שבוע שעבר, אחרי תיקון. הנה התיקון של השליש הפיבונאצ'י. המניה כאן נכנסת לפעולה ביום שני, כניסה במחיר של 111.70, סטופלוס בנמוך 110.30, 110.40, אזורים האלה. כלומר יש פה נניח מ-111.80 עד 110.30, נניח יש פה דולר וחצי סיכון. דולר וחצי סיכון מ-111, המניה קופצת עד 115.5, כלומר יש פה 4 דולרים רווח כנגד דולר וחצי סיכון, כלומר יש פה פי 2 וקצת מהסיכון, כלומר עסקה מושלמת. זה הרעיון, הרעיון הוא, ראינו את הגרף החודשי שהוא בעלייה מתמדת, הגרף השבועי זיהינו שיש פה עוצמות, יש פה נר אחד גדול שמחסל את כל הנרות היורדים, לכן זה סימן שהמניה תמשיך לעלות. ובגרף היומי חיכינו לתזמון, בגרף היומי תמיד מתזמנים, בחודשים ובשבועי רואים את הכיוון הכללי, ביומי מתזמנים. מתי מתזמנים? ביומי אחרי התיקון, היא מסתובבת כלפי מעלה, יש לי כאן סטופ, יש לי כאן יעד פי 2 לפחות, זה למעשה הרעיון. ראינו את פייזר לשורט, פייזר לא פרצה את הנמוכים, לכן פייזר לא נכנסה לשורט. זה מה שהיה שבוע שעבר, לא היה כל כך הרבה מניות מכיוון שהשוק לא כל כך ברור. ראינו גם כן מטבע, את היורו מול היפני. היורו מול היפני למעשה תיקן כל השבוע, ויום שישי חזר להתרסק. מעבר לזה לא ראינו עוד מניות, וזה בגלל התשובה מאוד מאוד פשוטה, המצב כרגע בשוק לא ברור בין טראמפ לסין, ולכן מה שהיה ביום שישי זה היה ניסיון לפרוץ את הרמה, לא הצליח לפרוץ את הרמה, הוא פרץ אותה בתחילת היום, אבל לא הצליח לפרוץ את הרמה. לא רוצה להגיד שזה עכשיו מפה ירד עוד פעם עד לפה, נראה, נקווה, נסתכל יום שני, נראה ביום שני לאן השוק, לאן החוזים העתידיים יסמנו לנו. לכן כרגע, נראה על פניו שאולי בגלל שהשוק לא הצליח לפרוץ אז הוא ינסה לחזור עוד פעם עד למטה. האמת שאי אפשר לדעת, כמו שאתם כבר יודעים, הציוצים של טראמפ יכולים לשנות כאן כל דבר, כל ניתוח טכני, כל,
שנייה ושנייה יכול להיווצר כאן איזשהו מהפך בשוק, לכן אנחנו כרגע עדיין בגזרה דשדוש. ולכן באופן טכני מאוד מאוד פשוט אנחנו נמצאים בין שתי נקודות מאוד מאוד קריטיות. הנקודה הראשונה היא נקודת השפל כאן 282, ונקודת השיא 293. מאוד מאוד ברור, יש לנו כאן כבר למעשה הרבה מאוד זמן שהשוק בנקודות האלה, אנחנו מחכים למהלך לכאן או לכאן, כנ"ל ל-QQQ, אותו דבר בדיוק, גם כן ניסה יום שישי לא הצליח, ולכן כרגע עדיין בהמתנה. שימו לב גם המקדי למטה, מתחת ל-0 עדיין, אין לנו עדיין פריצה של ה-0, ברגע שהמקדי יעבור את ה-0 כמו כאן, כמו אם כאן המקדי עבר את ה-0, ברגע שה-MACD עבר את ה-0, השוק ישתחרר כלפי מעלה. גם פה אנחנו עדיין ממתינים, אז למעשה השוק אין כל כך הרבה מה להרחיב בו, מאוד ברור, מאוד פשוט, מחכים להמתנה. אפשר כבר לראות יום שני בצהריים, לראות מה קורה עם החוזה העתידי, להבין לאן זה הולך. יום שישי היה נראה שהוא פורץ, הייתה דהירה מאוד חזקה כלפי מעלה, אבל נבלם עוד פעם צורה מאוד מאוד חזקה. ממתינים, לא נראה טוב הבלימה הזאת, אבל כרגע אנחנו ממתינים. טוב, נראה מניות לשבוע הקרוב, פעם חיפשתי הרבה את המניות הטובות כמובן. מי שזוכר גם לפני שבועיים ראינו את המניה הזו, קלאק, לא בסקירה של שבוע שעבר, לא ב-25 לפני כן, כאן באזורים האלה. תראו איזה יופי, קלאק כבר יחס של 1 ל-3, אפילו 1 ל-4, עבדה מאוד מאוד יפה. מניות לשבוע הקרוב, אז מצאתי TDG, TDG קרב חודשי, תראו איזה דהירה, כמעט שהכפילה את עצמה בשנה האחרונה, תקנה, פטיש, חזרה כלפי מעלה, נראית טוב להמשך של עליות. מניה נוספת, AES, למה בחרתי אותה? אני יודע שהתמונה פה לא כל כך נראית טוב, אלא שיש לנו כאן תחתית כפולה. תחתית כפולה ברגע שתיפרץ כלפי מעלה, אני מאוד אוהב את זה. תבנית של תחתית כפולה ותבנית דגל, בדרך כלל זה עובד בצורה מאוד מאוד טובה, במיוחד תחתית כפולה. גם במטח, גם במניות, בדרך כלל זה עובד מאוד מאוד יפה. לכן אני כרגע בהמתנה למניה הזאת. AIZ, אפשר לראות שהמניה הזו גם כן במגמה עולה מאוד מאוד יפה, כאן סיימה לתקן, סיימה לתקן, חוזרת למעלה עם סטופים בנמוכים, יכולה להוביל עוד פעם גל מאוד מאוד ארוך. אין לנו כאן יחסי כוחות, כאן למשל, בפריצה פה, היה כאן יחסי כוחות. מה זה יחסי כוחות? אפשר לראות שנר אחד כאן מחסל את כל הנרות היורדים, ולכן מאוד מאוד ברור היה שהעסק יעלה. כאן אין לנו כרגע את יחסי הכוחות, אבל בכל זאת עדיין יש לנו פה תיקון רגיל, תיקון סביר, והמניה נראית טוב להמשך של עליות. אז גם AIZ מעניין את השבוע הקרוב, RMD כנ"ל, מגמה עולה מאוד מאוד יפה, תקנה, חזרה למעלה, אולי גם כאן עדיף להמתין לאיזשהו תיקון קטן שיהיה במהלך השבוע, אם יהיה, כדי לקבל את המשך העליות. מניית BAX, BAX, כנ"ל, אותו דבר, אותו סיפור, אותו סרט, מניה בטרנד עולה מאוד מאוד חזק, מניה עם 50% כמעט מתחילת השנה, סיימה לתקן. גם פה יש איזשהו איחור קטן, ניסה איתה כבר לפני יומיים באזורים האלה, אבל נראה שאם תעבור את הגבוהים ימשיך כלפי מעלה. גם כן מצאתי את AT&T, גם כן, בגרף החודשי לא מי יודע מה משהו,
אבל יש כאן רמז מאוד מאוד יפה, יש כאן דקירה ברצועה התחתונה של בולינג'ר, ככה נראה שהמניה תדהר לכיוון ה-37. זה מה שקורה בדרך כלל. עכשיו ניתן לכם השבוע דוגמה, השבוע היה דוגמה באוסטרלי. אוסטרלי מול הניו זילנדי. אפשר לראות, אתם רואים את הדירה הזאת כלפי מעלה? קודם כל היה פה גם כן יחסי כוחות. הנה כאן בפריצה פה, אתם רואים כמו שראינו מקודם במניה, שיש פה שלוש נרות ירודיים, 1, 2, 3, ואז הגיע נר אחד ירוק, אז זה סימן שהעסק יעלה, באמת זה עבד טוב. אבל לא לזה רציתי להראות לכם, רציתי להראות לכם את בגרף השבועי, את הפגיעה כאן ברצועה התחתונה של בולינג'ר, וזה אף בדיוק עד הרצועה העליונה. אז מה שקורה כאן, גם כן יש לנו כאן בגרף השבועי קירה, כנראה שהעסק רוצה לעלות עד לאזור ה-37. אז מכיוון שיש לי את המידע הזה בשבועי, אז אני הולך ליומי, ביומי אני רואה תיקון, אני רוצה להיכנס. אז גם AT&T מעניינת, מניה נוספת MLM, אחרונה חביבה, כנ"ל, חודשי טוב, שבועי לא רע, יומי תקנה, אולי עדיף להמתין כאן לפריצה של הקבועים. בכל אופן, אז כמו שראיתם, כל המניות למעשה ללונגים, נקווה שהשוק ימשיך ויפרוץ כלפי מעלה. בכל אופן אנחנו לא יכולים לדעת, ולכן אנחנו צריכים להמתין ולראות האם השוק יפרוץ כלפי מעלה, אז אנחנו יכולים למעשה להתחבר לעוד הרבה לונגים. אם השוק ימשיך לדשדש, אז מאוד קשה לסווינגרים לסחור, כי יש יום אחד שאנחנו השוק פותח אחוז למעלה, יום אחד שהשוק פותח אחוז למטה, אז כל הסווינגים נהרסים. כמובן לדייטרד זה כיף, אין מה להגיד, לדייטרד יש כל יום מה לעשות, לא חסר. אבל לסווינגרים זה קצת בעייתי, ולכן מניה שהיא חזקה, למשל קלאק, אתם רואים? מניה שהיא די חזקה, כלומר בגרף החודשי אפשר לראות שהיא דוהרת, וגם בגרף השבועי וגם בגרף היומי, אפשר לראות שהשוק לא כל כך השפיע עליה. אבל יש כמה יחידי סגולה כאלה, לא כולם ככה, רובם הולכים עם השוק. ולכן צריך די להיזהר, אם רואים שאחוזים אחוז למטה, אחוז וחצי למטה, בגלל הודעה כזו או אחרת, אפשר באותו יום אפילו לנעול את הלונגים, ממש, אפילו לפני הפתיחה, בפרימרקט, אפשר אפילו על הפתיחה, אבל לא לספוג את הירידות של כל אותו היום, לא לספוג את כל הירידות של אותו היום, וגם לא להיות חשוף רק ללונגים. כן, במצב כזה שהשוק לא ברור, אי אפשר לעשות רק סווינגים של לונגים. צריך גם שורט 1-2 לפחות שיחפה עם השוק בירידות. שמח שהייתם איתי היום, שלא כולם המשך שבוע מסחר מצוין. מקווה שזה היה לימודי עבורכם. נתראה יום שני בדייטרד. המשך השבוע סימקוביץ' וסקירת סווינג וגם שלומי אלרן. אני אהיה אתכם כרגיל בעזרת השם גם מחר וגם שבוע הבא. תודה רבה חברים שהייתם איתי היום, שיהיה לכולם המשך שבוע מסחר מצוין וזהיר. תודה רבה.